שאין מספיק מכונות הנשמה וצריך להחליף בין אלו לאלו. מצבים שונים טיפלנו, שניהם באים יחד. התחלתי כבר בחיי שעה, החיי שעה מגיע לבד וכולי וכולי. היום אני רוצה לעסוק, באים שני חיי עולם, בחור בן 20 ובחור בן 50. שניהם אין להם מחלות רקע, שניהם בסדר, הכל טוב. איפה שתיתן מכונת הנשמה, הוא יחיה. לפי איזה קריטריונים אתה בוחר? אתה מנהל בית חולים, אתה צריך להוציא פרוטוקול, באים שני אנשים, אחד בן 20, אחד בן 50, אחד כהן, אחד לא כהן, איש ואישה. מה אתה עושה היום בית חולים בארץ? מעייני הישועה, שערי צדק, ביקור חולים, כל הבתי חולים שהולכים לפי ההלכה, מה הם יגידו? משנה אומרת, האיש קודם לאישה להחיות ולהשיב אבדה. כהן קודם ללוי, תלמיד חכם קודם, אפילו אם הוא ממזר, ואפילו אם הוא לא עומד כהן גדול עם הארץ. יש לכם את הרמב״ם, הרמב״ם מסביר שזה מדובר על שבי, מדובר על צדקה, אבל לא מדובר על פיקוח נפש. ולפי הרמב״ם בפיקוח נפש אין קדימויות, תבחר את מי שאתה רוצה. אבל הבית יוסף כבר כותב, ועד התנן בסוף הרויות האיש קודם לאישה להחיות או להשיב אבדה, להחיות היינו להצילם אם הם טובעים בנהר, וכן פסק גם הרמ"א. וגם החכמים הספרדים רובם לא הולכים כמו הרמב״ם, אלא אומרים שלהחיות הכוונה פיקוח נפש. אז לפי המשנה, איש קודם לאישה בפיקוח נפש, בגלל שהאיש מקיים יותר מצוות מהאישה. אז יוצא שלכאורה, אם אני אהיה מנהל בית חולים, מעייני הישועה, אני צריך לתת הוראה, כל מכונות הנשמה הולכים לגברים, אם אין מספיק, אין מכונות הנשמה לנשים. אני כבר יודע מה יהיה כתוב במעריב, אם המנהל ככה יגיד, או בידיעות, או בחדשות. אבל אולי זה הדחה בפיקוח נפש. אחר כך נדון על התקשורת. אבל קודם כל בואו נראה מה ההלכה. ולמה ההלכה? שאלה ראשונה, האם המשנה הזאת לדעתכם תקפה היום? אם לא, תסבירו הצבעה למדנית, למה זה לא יהיה תקף. לפני שאתם רואים את המראי מקומות, זו השאלה הראשונה שתחשבו עם הרב. האם המשנה הזאת תקפה להיום, לפי הבית יוסף, לפי הרמה שמדובר בפיקוח נפש? אם לא, למה לא? שאלה שנייה, באילו מקרים המשנה עוסקת ובאילו מקרים היא לא עוסקת? היא לא עוסקת בכל המקרים. תנו לי הגדרה, מתי כשכתוב במשנה שכהן קודם ללוי, על איזה מציאות מדובר? אז שאלה אחת, על איזה מציאות המשנה דיברה? שאלה שנייה, האם זה תופס היום? לא תופס היום. אנחנו נראה ארבע שיטות בשאלה הזו. יש לכם את הדף לפניכם, אני מציע שתתחילו משו"ת שבט, מהחזון איש. לא החזון איש הראשון, החזון איש השני, הראשון נעשה אנחנו ביחד. אז תתחילו מהחזון איש השני, תעברו בעיקר על חזון איש, שו"ת שבט הלוי, אחר כך תעברו לרב עמדין, לרב שכטר, זה ארבעת המקורות המרכזיים, אנחנו ניפגש ב-12. 12, 12 וחמישה. באים שני אנשים לחדר מיון, אחד בן 20, אחד בן 50, אחד איש, אחד אישה, אחד כהן, אחד לא. מה עושים היום ולמה? קודם כל החזון איש הראשון שלפניכם בדף אומר, וזה לקחנו כדבר פשוט גם בשיעורים הקודמים, שחיי עולם קודמים לחיי שעה, הוא לא פונקציה, הוא לא קשור לשאלה אם חייך קודמים.
כלומר, גם אדם שלישי שמצא בקבוק ושואל את עצמו האם לתת חצי בקבוק לזה וחצי בקבוק לזה, או האם לתת את כל הבקבוק לבן אדם אחד, גם לאדם שלישי תהיה מחלוקת שבין בתורה ורבי עקיבא. ולרבי לפי רבי עקיבא שחייך קודמים, על פשיטה שהכוונה תהיה שנותנים את הבקבוק לאדם אחד. גם אדם שלישי. ולכן, אם בית החולים לא יכול לטפל בשניהם, כי אין מכונת הנשמה לשניהם, ואם יעשו לשניהם טיפול, שניהם ימותו, אז ודאי שאני אעדיף אחד. עכשיו השאלה, איזה אחד אני אעדיף? אבל ודאי שאני אעדיף אחד. עכשיו השאלה, איזה אחד אני אעדיף? לפי המשנה, אני אעדיף גבר מאישה, אני אעדיף כהן מלוי, אני אעדיף לוי מישראל, אני אעדיף תלמיד חכם, וסביר שלפי החשבון הזה, אני גם אעדיף דתי על חילוני. אני לא אומר שככה פוסקים. ולא אמרתי שזה קשור להיום, אמרתי רק לפי המשנה. כי אם גבר ואישה זה שמקיים מצוות יותר, אז גם דתי ולא דתי מקיים מצוות יותר. אל תוציאו מהקשרם, לא אמרתי שככה לנהוג. אני רק אומר שלכאורה כך לפי המשנה. קודם כל שאלתי באיזה מקרה המשנה מדברת, ובית שאלתי האם המשנה קיימת היום. באיזה מקרה המשנה מדברת? אז פה צריך להבהיר, א', המשנה מדברת במקרה ששניהם חיי עולם או שניהם חיי אישה. היא לא מדברת במקרה שבאים חיי אישה וחיי עולם. שם כבר דיברנו בשיעורים הקודמים שחיי עולם קודמים, ושם לא יהיה נפקמינה אם הוא גבר או אישה, אם כהן או לא כהן, תלמיד חכם או לא תלמיד חכם, כשמדובר על חיי עולם וחיי אישה. הלא על זה היא מדברת. ודבר נוסף, היא מדברת ששניהם באו ביחד. אבל אם הישראל קדם לכהן, אז מדין זה שהוא קדם הוא יקבל את המכונת הנשמה ראשון. זאת אומרת, יש עניין של תור ביהדות. מה הכוח של תור? מאמרים שלמים שנכתבו, או מדין צדק צדק תרדוף, או מדין מנהג העולם. אבל אם שניהם לא הגיעו יחד, אז הראשון קודם. אז המשנה לא על זה דיברה. היא דיברה ששניהם באותו מצב רפואי, והיא דיברה ששניהם מגיעים באותו אמבולנס, או שניהם מגיעים ביחד. כל עוד הרופא לא בא, אז סדר הקדימויות מתחיל רק כשיש רופא. אם אין רופא, אז זה לא משנה מי הגיע קודם, אני חושב אם יגיעו יחד. שימו לב רגישות גדולה של רב משה פיינשטיין. אם חיי אישה הגיע לפני חיי עולם, מיד נחזור לטפל מה קורה כששניהם שווים. אבל אם חיי אישה הגיע לפני חיי עולם, ועוד לא התחילו לטפל באף אחד, יש רופא, אבל עוד לא התחיל לטפל, אז חיי עולם קודמים. אמרנו שרק אם הרופא טיפל, אז לפי רב משה פיינשטיין חיי אישה קודמים. אבל אם הוא לא טיפל, חיי עולם קודמים. אומר אבל רב משה פיינשטיין, מה יקרה אם החיי אישה הגיע קודם, ואתה לוקח עכשיו את החיי עולם, והחיי אישה בהכרה, והוא מבין שאתה לא לוקח אותו כי הוא הולך למות. תראו בבקשה את רב משה פיינשטיין בפנים. יש לכם אותו אחרי שבט הלוי. ורק קודם שהכניסו לשם את החולה, דו רק לחיי אישה, יתכניס תחילה את החולה המסוכן שיש לרפות תחילה שבא לשם אחר כך. תעדיף את החיי עולם. אבל הוא דווקא באופן שלא ידע החולה המסוכן שלפי אומדנות הרופאים אי אפשר לרפותו. ואם על ידי זה יוודע לו שאי אפשר לרפותו, הרי יתבעת בשביל זה, יש לחוש שיקרב מיטתו. ואסור בכל אופן. מתי מותר לך להכניס את החיי עולם אפילו אם הוא הגיע שני? רק בתנאי שהחיי אישה לא יבין מזה שהוא הולך למות. אבל אם העובדה שהוא הגיע ראשון ובכל אופן אתה לא מכניס אותו
תגרום לו שהוא יבין שהוא הולך למות, וממילא תתערף דעתו, אז אתה מקרב מיתתו, אז אסור לך לעשות את זה. ואז תכניס את החיי שעה ולא את החיי עולם. אז תראו את הרגישות של משה פיינשטיין, שלא יהיה שמכוח זה הוא מבין מה מצבו. עד כאן לגבי חיי עולם וחיי שעה, על זה המשנה לא דיברה, מעדיפים את החיי עולם, אפילו אם הוא בשני, אלא אם כן, א', טיפלת כבר בחיי שעה, או שהחיי שעה מכוח זה יבין, ואז אסור. אם לא, חיי עולם. מה קורה כששניהם חיי עולם? אין בכלל חיי שעה. האם המשנה הזאת קיימת היום או לא קיימת היום? החזון איש לפניכם, ואם אחד מהם קודם לחברו כגון כהן, הקודם זוכה. אומר שבט הלוי, אבל אם אני דון כך שאיש ואישה לפנינו ואי אפשר להציל אלה אחד, כולם מודים למה שכתב תוספות בנזיר והבית יוסף והשח, דאיש קודם לאישה. כיוון דעלינו להכריע זאת הכרעה דעת תורה. וזה דומה כמו שיש קדימויות של חיי עולם וחיי שעה, ושם יש הכרעה, או חייך הקודמים, הכנה מי יש הכרעה במצב כזה מכוח קדימת מלאת הניצל. ממילא אין רחוק לומר דו הדין עניין שומר תורה ועוזב תורה ששומר תורה קודם. אז גם שבט הלוי וגם החזון איש רוצים להגיד המשנה קיימת היום. אז אני אעדיף היום תלמיד חכם, אני אעדיף היום איש לאישה, אני אעדיף היום כהן וכו'. זו שיטה מספר אחת. אם יש שאלות תשאלו בבקשה. שיטה מספר שתיים, הרב יעקב עמדין, הוא מחדש שני חידושים גדולים. א', המשנה קיימת היום, כמו שסברו החזון איש ושבט הלוי, אבל רק בדבר אחד יוצא מן הכלל. אין את הדין שכהן קודם, כי מכיוון שהלכו לגלויות, וממילא הכהנים היום הם לא בחזקת ודאי, הם רק בחזקת חזקה, אז לא נלך לפי חזקה בשאלה של פיקוח נפש. ולכן הדין שכהן קודם לא קיים. אבל הדין הזה שאיש קודם לאישה, תלמיד חכם קודם וכולי, כל זה כן קיים. אז כעיקרון הם מסכימים בתפיסה לחזון איש ושבט הלוי, הרב יעקב עמדין. הוא חולק רק לגבי כהן, כי היום הכהנים הם לא בחזקת ודאי, אלא בחזקת חזקה, ואין לחזקה משמעות בשאלות של פיקוח נפש. זה יכול לקחת אותנו לשאלה שבועית שלמה, אני לא אתעסק בה כעת, אני רק אזכיר, מה מעמד הכהנים היום? האם נותנים להם דין של ודאי? האם נותנים להם דין של ספק? מה מעמד הכהנים היום? תראו למשל את ה... כן? כן. מה? לא שומע? אותו הדבר. אין כהן ואין לוי. כי הכל התבלבל. בפשטות גם לוויים אין להם כתבי ייחוס וזה לא ברור עד הסוף. כמובן שהשאלה הזו אם כהן היום יש לו דין של ודאי או לא ואיך להתייחס אליו, יש לזה הרבה מאוד נפקמינות. יש לפניכם פה למשל את המרשדם, שם היה הסיפור שאישה הייתה שבויה והיה דיון האם היא מותרת לכהן, כי יש חזקה ששבויות הגויים בועלים אותה. והמרשדם הסכים שהיא מותרת לכהן, שהיא טוענת שהיא לא נבלה וחברה שלה טוענת שהיא לא נבלה וכו'. ומה הוא עושה? הוא אומר, כל הדין הזה שכהן אסור לשבויה, זה דרבנן, היום הכהנים הם ספק, אז זה ספק דרבנן לכולה, לכן הוא מתיר.
אז הוא נותן לכהנים היום דין של ספק, אפילו לא חזקה. וממילא אם זה ספק, אז זה ספק דרבנן. אם זה ספק דרבנן, אז כל הדין הזה שכהן אסור לשבויה, זה איסור דרבנן. ספק דרבנן לכולם. יש לפניכם פה את הפתחי תשובה. הפתחי תשובה אומר שהכהן שמקבל את הכסף, צריך להחזיר אותו בסוף הפדיון. כי אולי הוא לא כהן. והוא נתן לו את זה רק על סמך המחשבה שהוא כהן, אבל הוא ספק כהן. אז אולי הוא לא כהן, אז שיחזיר את הכסף כדי שלא יהיה ברכה לבטלה. כדי שלחה, שלא יהיה גזל. דבר נוסף שהפתחי תשובה מציע, שמי שיש לו בן לפדות, שלא יבדה אצל כהן אחד, שיבדה אצל 100 כהנים. כדי להיות בטוח שהוא בסוף פדוי. כי אולי זה לא כהן, וזה לא כהן, וזה לא כהן, שיבדה כל הכהנים שהוא מכיר. ארוך השולחן, יש לכם גם כן במראה מקומות, צועק! אומר, אתה מזלזל בכהנים. יהיה הרגשה שהבן לא פדוי בכלל. אלא יש לו כהנים דין ודאי ולא דין סופק, ואיך אפשר להגיד דבר כזה, וודאי שהכהן לא יחזיר, והם פודים רק אצל כהן אחד, והוא ממש צועק על הפתחי תשובה. כן. אם אתה אומר ככה, אתה תגיד שספק דורייתא לחומרא. אבל בחזקה ודאי שתגיד כך. מה? כן, אבל גם חזקה זה להכריע את הספק כבר. אז אי אפשר להגיד שספק הוא יותר טוב מחזקה. ספק הוא חלש יותר. החזקה היא דרך להכריע את הספק. בסדר. יוצא שזה גוף המחלוקת בין החזון איש ושבט הלוי לבין רבי יעקב עמדה. החזון איש ושבט הלוי הבינו שכהן הוא ודאי. לכן אם המשנה קיימת, היא קיימת גם לגבי כהן. רבי יעקב עמדין הבין שכהן הוא ספק, לכן המשנה קיימת, אבל לגבי כהן המשנה לא קיימת. אבל בינתיים יש לנו שתי שיטות. שבט הלוי ו... הייתי אומר שלוש שיטות. קודם כל יש את הרמב״ם שהזכרתי, כן, אני עכשיו מנהל בית חולים ואני עכשיו צריך להחליט מה הכללים שאני אומר. המאירי, תוספות ריד, או בעקבותם גם הרמב״ם, הם אומרים שבכלל המשנה להחיותו בגמרא, במשנה, זה קדימויות לצדקה, אבל לא פיקוח נפש. זה רק שיש קצת צדקה למי נותנים ראשון. כך כותב המאירי, תוספות ריד, ומשמע גם מהרמב״ם כך. אז לפי שלושתם, המשנה הזו היא בכלל לא רלוונטית לנושא שלנו, והרופא יחליט מה שהוא רוצה, את מי להקדם. זו שיטה מספר אחד. אז לא שהמשנה לא תקיפה היום, היא תקיפה היום, אבל גם בזמן המשנה היא רק הייתה לגבי צדקה ולא לגבי זה, פיקוח נפש. חזון, שיטה מספר אחד. שיטה מספר שתיים, חזון איש ושבט הלוי, הרב ווזנר, המשנה תקיפה לחלוטין היום. כמו שהיא. שיטה שלישית, כן. בכל, בכל. עוד פעם, איך אפשר להגיד שמה? למה לא? בסדר גמור. כשנסביר את רב... כשנסביר את רב שלמה זמן ונסביר את הרב משה פיינשטיין למה הם אומרים שהמשנה לא קיימת, אז נגיע למה שאתה אומר. תכף, תכף נגיע. שיטה שלישית שנגיע לזה בהמשך הדברים. שיטה שלישית של רבי יעקב עמדין. המשנה קיימת, אבל לא במקרה של כהן ולוי. כי היום זה רק ספק, וממילא זה לא קיים, כל השאר קיים. חידוש נוסף שקיים ברבי יעקב עמדין, וזה פלא גדול,
שהוא היחידי, כל הפוסקים חולקים, הוא אומר שחוץ מהמשנה יש עוד קדימויות שלא כתובות במשנה, למשל בחור קודם לזקן. כלומר, אם יבוא בן אדם בן 20 ובן אדם בן 50, שניהם באותו מצב רפואי ושניהם ישראל, אז אני אבחר ב-20 ולא ב-50, למרות שה-50 הוא חיי עולם, כי ה-20 סביר להניח שהוא יחיה עד 120 עוד 100 שנה, ה-50 יחיה רק 70 שנה, אז אני אבחר ב-20. והרב שכטר הזה צועק ואומר, הרב שכטר, אולי זה שיחיה בגיל 50, אולי המספר שנים שלו הוא יעשה יותר מצוות ויהיה יותר כלפי ישמעיה מה שראו. אז איך אתה יכול להגיד דבר כזה? אז הוא אומר, כשמדבר על חיי עולם וחיי שעה אני מקבל, זה ברור, אבל כשמדובר על חיי עולם וחיי עולם ויש הבדל של שנים, זה ודאי לא שייך. אם אין הכוונה בצעיר שיחיה עוד 40 שנה והזקן יחיה רק 5, דמן לימנן שהזקן שיחיה רק עוד 5 שנים לא יתרום לאנושות יותר מאשר השני. אז כולם לא מבינים איך הרב עמדין אמר שגם גיל מהווה קדימויות. אז זה עוד מחלוקת פנימית, האם גיל מהווה קדימויות או לא. הרב עמדין אומר שכן ואחרים אומרים שלא. אז יוצא שבינתיים יש לנו א', לפי הרמב"ם מאירי ותוספות ריד, המשנה הזו לא רלוונטית לדיון שלנו והרופא יבחר את מי שהוא רוצה, ב', לפי החזון איש ושבט הלוי היא כן רלוונטית, לפי הרב עמדין היא כן רלוונטית חוץ מכהן. דבר נוסף, צעיר קודם לזקן, על זה הרב שכטר ואחרים צועקים, לא נכון, מה היא חזית? אולי זה בחמש שנים יעשה יותר מאשר ראו ב-30 שנה. ועכשיו אנחנו מגיעים לשיטה הרביעית, שכמו הפוסקים הפוסקים היום. כן. החזון איש לא מדבר על זה, אז אי אפשר לדעת מה הוא אומר. הוא רק אומר, הולכים לפי המשנה, במשנה לא כתוב שגיל קובע. אז החידוש הזה, כי זה כתוב במשנה, אבל גיל לא כתוב במשנה. כל מה שחזון איש אמר זה שהמשנה תקפה היום, אבל במשנה לא כתוב 20 קודם ל-50. זו הוספה של הרב עמדין. אז אי אפשר להגיד שחזון איש סובר כך, כי חזון איש לא סובר שיש הוספות למשנה. עכשיו בואו נטפל בעיקר בסברה של רב משה פיינשטיין ורב שלמה זלמן. ואני חושב שצריך לפסוק כמותה. בכלל, אני בכל דבר פוסק כמו מורי ורבי, הרב שלמה זלמן אורבך זצ"ל. והוא אומר, המשנה כן מדברת על מכונת הנשמה, אבל היא לא רלוונטית היום. והיום לא מקדים איש, ולא מקדים כהן, ולא מקדים תלמיד חכם. והשאלה היא למה? מה הנימוק ההלכתי? אז כאן נאמר, האוזן לא שומעת, אבל מה הנימוק ההלכתי? איך אתה מעגן את זה בהלכה? אז יש שתי הבנות ברב שלמה זלמן אורבך ורב מוישה שאומרים שהמשנה לא תקפה היום. הבנה ראשונה, משום איבה. אם היום בית חולים יפרסם שהוא נותן לגבר ולא לאישה, כי גבר מקיים יותר מצוות, הציבור לא יכול להבין את זה היום, בזמן המשנה יכלו להבין את זה, היום לא יכולים להבין את זה, זה ייצור איבה גדולה, שנאה גדולה לדת, וכשיש איבה זה יכול לבטל דיני דרבנן. ומכיוון שדין קדימויות או דין דרבנן ולא דאורייתא, איבה יכולה לבטל אותו. שימו לב, זה לא רק להגיד האוזן לא שומעת, זה לתת עכשיו את הנימוק ההלכתי.
איבה יכולה לבטל דיני דרבנן. היא לא מבטלת דיני דאורייתא. ומכיוון שכל הדין הזה של המשנה של קדימויות הוא דרבנן, איבה תבטל אותה. זה נכנס לסוגיה מאוד מאוד עמוקה שקיימת היום, טיפול בגוי בשבת. וזה נכנס לסוגיה בעבודה זרה, שהגמרא אומרת שבעצם בת ישראל לא תיילד את העובדת כוכבים, כי הבן שלה יעבוד עבודה זרה, אבל היא אומרת שהיום כן עושים את זה, וכן מיילדת בבית חולים, כן מיילדת גויות, שאפילו שיודעים שהם נוצריות, שיודעים שהם יעבדו עבודה זרה, משום איבה. ופה יש ויכוח גדול מאוד בראשונים, יש את זה לפניכם, מה איבה מתירה? כולם מסכימים שהיא לא מתירה דאורייתא. יש מחלוקת האם היא מתירה דרבנן. הריטב"א אומר גם דרבנן היא לא מתירה. אבל לילד זה לא איסור דרבנן. התוספות עבודה זרה, השיירי כנסת הגדולה, אומרים, זה כן מבטל דרבנן. ואיבה מבטלת דרבנן. יוצא שההסבר הראשון ברב שלמה זלמן ורב משה פיינשטיין, זה שמכיוון שדין קדימויות הוא דרבנן, והיום אם בית חולים אחד ילך לפי הגדרים האלו, זה ייצור איבה גדולה מאוד, אז האיבה מבטלת דין דרבנן, ולכן רב שלמה זלמן ואיגרות משה אמרו, זה לא קיים היום. ממילא גם מובן למה החזון איש ושבט הלוי לא סוברים כך. כי החזון איש ושבט הלוי סוברים כמו הריטב"א, שאיבה לא מבטל את דין דרבנן, לכן איבה לא יכולה לבטל את זה, לכן זה קיים גם היום. לכן שורש המחלוקת בין רב שלמה זלמן ורב מוישה לבין החזון איש ורב אוזנר, זה האם איבה מבטל את דרבנן או איבה לא מבטל את דרבנן. אני לא חושב, אני צריך לבדוק מה הוא יגיד, מעשית, אבל כעיקרון כן, מעשית אני חושב שלא. כן. סליחה? יש מי שאומר כן, הוא כתוב ברית, ותסתכל. פירוש הדברים שאין בהם חילול שבת אפילו של דבריהם. דה פשיטה דמישום מיבה לא שרינן אפילו שבות של דבריהם. אז הריטב"א אומר שכל מה שמותר זה כשאתה לא עובר על שום איסור דרבנן גם. לא, אבל האיסורים המשנה בערב שמשום איבה איסור. מה? יש איסורים דרבנן שאיסור, אז זה לא איסור. לא, הוא אומר שכל מה שמותר פה משאר משום איבה, פירוש בחילול שבת שאפילו לא איסור דרבנן. כן, אבל אני אומר, אבל המשנה בעבודה זה לא איסור. אבל זה לא איסור בכלל. זה לא איסור דרבנן, זה לא בגדר של איסור דרבנן. כך הוא מסביר את הגמרא בעבודה זרה. זה איסור מיוחד, זה לא איסור רגיל. מכיוון שזה איסור מיוחד, אז זה איתור משום איבה. לא, כי צריך לראות את הריטב"א בפנים, אבל זה מה שהריטב"א רוצה לטעון. שאיסור חילול שבת דרבנן, פשיטה שזה יהיה אסור משום איבה. לילד, שזה בכלל לא איסור בעצם, זה רק אנחנו לא רוצים להרבות, אבל זה לא איסור, לכן זה יהיה גדר אחר ולכן זה יהיה שונה. מה? לא, כן, אבל... אבל בפשטות הריטב"א אומר שזה לא מבטל שום דבר. מה? כן. לא, הוא לא דיבר דווקא על שבות. הוא לא אמר שבות. הוא אמר כי עיקרון זה לא מבטל. אז אם זה לא מבטל, אז זה לא מבטל. הרב עובדיה שדן על טיפול בגוי ומתיר את זה משום מלאכה שאינה צריכה לגופה, לא ניכנס לזה וכולי, אומר שמשום איבה אפשר להתיר, רק משום מלאכה שאינה צריכה לגופה. אבל לא ניכנס לזה עכשיו. מה? יכול להיות. אז זה דבר אחד. כן. כן. שמה?
הם אומרים שאיבה לא מבטלת איסורי דרבנן. מה? כי לא מצאנו היתר כזה. אלא אם כן, רבנן נגידו מפורש, הדין שלהם לא קיים באיבה. אבל כל דבר שהם לא אמרו דבר כזה, אתה לא יכול סתם מסמך איבה לבטל. אלא אם כן, רבנן כשקבעו משהו, אמרו מראש, אנחנו לא קובעים את זה אם זה יוצר איבה. שם גם החזון איש והשבט הלוי יסכים. גם הריטווה יסכים. לכן בלידה של נוצרים מראש אמרו שאם זה ייצור איבה, הם לא אומרים את זה. לכן שם משום איבה יהיה מותר. לכן אמרתי שיכול להיות שגם היום לחזון איש, באיבה כזו גדולה, יכול להיות שגם החזון איש יגיד שזה מותר. שמה? לכן אמרתי, יכול להיות, אני לא חושב שהחזון איש והרב ווזנר יגידו את זה למעשה. הם אומרים כי עיקרון המשנה קיימת, אבל אני חושב שבאיבה שזה ייצור היום, כולי עלמא יסכימו שזה לא שייך. סליחה? עוד פעם לא הבנתי, סליחה. רגע, אז תכף נגיע לסברה השנייה. הרב שכטר, שנשאל היום בארצות הברית מה לעשות למעשה, הוא מסביר את תאומו של פיינשטיין ורב שלמה זלמן מדין אחר. לא מדין איבה, אלא הוא מסביר את זה מדין אחר, וממילא גם לפי מי שאומר שאין איבה, שאיבה לא מתירה, כן התיר היום מצד מה שהרב שכטר אומר. והוא אומר את הדברים הבאים. ונראה שהקובע בזה הוא שמקדימים להציל את זה שהקהילה צריכה לו ביותר. ואין אגרות משה שקשה לעשות מעשה על פי כללי המשנה בלי עיון גדול. ומסתם אחי טעמה שגברים מקיימים יותר מצוות מאשר הנשים שפטורות ממצוות השש הזמן גרמה. ובזמננו יש הרבה נשים שעוסקות בתורה ובמצוות יותר מאשר הגברים. וכללי המשנה מיוסדים על ההנחה שלפי סדר קדימויות נרוויח יותר בעבור הקהילה. ודבר זה קשה מאוד לקבוע מי נצטרך לקהילה יותר ממי. ומטעם זה מקובל אצל הפסקים שלא לנהוג על פי המשנה. כלומר, אני חוזר לשאלה של ברגמן. למה העדיפו את האיש על האישה? עוד בזמן המשנה. שתי הבנות במשנה. הבנה אחת של שבט הלוי והחזון איש וכל מה שדיברנו עד עכשיו, כי האיש קדוש יותר. בגלל שהוא עושה יותר מצוות הוא קדוש יותר. הבנה שנייה, בגלל שהוא מועיל יותר. לא קדוש יותר, אלא מועיל יותר. לכן על סמך זה אומר, שאם זה בגלל שהוא מועיל יותר, מועיל לחברה יותר, אומר הרב שכטר היום, הכללים האלו של המשנה, שפעם היו נכונים מי מועיל יותר, הדברים השתנו בחברה, ולכן היום אי אפשר להגיד שהאיש מועיל יותר מהאישה. יש נשים שמועילות היום יותר מהאיש. ולכן בגלל זה ביטלו את המשנה, כי אי אפשר להגיד מי מועיל יותר. כי הדברים, שימו לב, המשנה נשארה, הכלל, העיקרון של המשנה, שמי שמועיל יותר נשאר. אבל הפשט של המשנה, שזה מועיל יותר מזה, זה השתנה עם ההיסטוריה, ולכן הדינים של המשנה, העיקרון נשאר, דיני המשנה לא נשארו. שמעתי דברים של הרב שטיינברג, פרופסור שטיינברג, שהוא בוועדה של לקבוע בארץ מי יקדם למי, והוא הביא את ההסבר הזה במשנה של המועיל יותר. שאלו אותו מה יקרה אם יהיה רמטכ"ל וחייל. ויהיה רמטכ"ל וחייל, מה עושים אז? אז הוא אמר שלפי ההבנה הזאת שמה שמועיל יותר, רמטכ"ל מועיל יותר מחייל, יתפקו ברמטכ"ל קודם. אז יוצא שיש לנו פה שתי הבנות, האם זה דין בקדוש או האם זה דין במועיל. ומכיוון שהדברים השתנו, אז לכן אי אפשר לדבר שזה מועיל יותר מזה, כמו שהרב שכטר כותב, ולכן המשנה לא קיימת. מעשית היום, כל הרבנים שמלווים את כל הבתי חולים בארץ, רבו שווי שמלווה את שערי צדק, והרב שמלווה את מעייני הישועה,
וביקור חולים וכל הרופאים בארץ, כולל הרופאים בחול, הרב שכטר ואחרים, כולם אומרים שהמשנה הזו לא תקיפה היום, גם לא בגלל איבה וגם לא בגלל מועיל, ולכן היום לא הולכים לפי הכללים האלה. הכללים שקיימים היום, חיי עולם קודם לחיי אישה, ראשון קודם לשני, אבל אם באו שני, וגיל לא קובע, גיל לא קובע, בוועדה של הרב שטיינברג, אם באו שניהם יחד, ששניהם חיי עולם, והגיעו יחד, אז הרופא יבחר כל מה שהוא רוצה. זה הלכה למעשה. כן. לכן, וזה ודאי נכון, לכן החזון איש וזה לא שייכים לתקופה שאנחנו חיים היום של שבט הלוי, לא בגלל המועיל ולא בגלל האיבה, ולכן אני חושב שגם הם היום היו אומרים אחרת. כן. אבל היום יש מציאות שיש נשים שמועילות לחברה יותר מגברים מסוימים. לכן אני אומר, אם אתה הולך לפי מועיל, אז הרב שכטר ודאי צודק. יש נשים היום שמועילות יותר. כן. בסדר. לכן הרב שכטר אומר שזה לא כך. בגלל זה. אני מבקש לגמור בחידושי חמד מאוד מעניין. כן? אז היום הלכה למעשה זה פשיטה שהמשנה לא תופסת, ואיש לא קודם לאישה, וכהן לא קודם ללוי, ותלמיד חכם לא קודם. היום פשיטה, שלא יהיה מובן מהשיעור שלי לא נכון, אני חושב שגם לפי חזון איש בשבט הלוי זה כבר יהיה היום כך, והיום פשיטה שהמשנה לא תופסת, מה שתופס זה רק החוקים שנמצאים שהרב שטיינברג בוועדה שלו עשתה, שבעצם מדברים על חיי עולם וחיי אישה, מדברים על ראשון ושני, ואם לא, הרופא מחליט כל מה שהוא רוצה. כן. סליחה? מה זה חשוב? של? הדין של מועיל לפי הרב שכטר נשאר, כשרק בתנאי שברור 100% מי מועיל. אם לא ברור מי מועיל, אז לא. תלוי כבר בשיטות השונות, אין בזה פסיקה אחידה. בוועדה של הרב שטיינברג זה לא מופיע. בוועדה של הרב שטיינברג שהמליצה, גדולי ישראל שהמליצו היום על קדימויות רפואיות, זה לא נמצא. נקודה אחרונה בחישוקי חמד, מעניין ביותר, דיברנו על כהן, יש פה שאלה מאוד מעניינת, הראה לי את זה אתמול לאברכים, העברתי שיעור לכולל, חננאל שלוסברג, אדם חולה במחלה מדבקת ובאים שני רופאים, אחד כהן, אחד ישראל. מי יטפל בו, הכהן או ישראל? השואל רצה להגיד, אולי ישראל יטפל בו כי הכהן קודם, אז הכהן לא יטפל בו. והרב זירבשטיין עונה שיש משך חוכמה, למה הכהנים הם אלה שמטפלים בצרת? אז המשך חוכמה כותב כי צרת זה מדבקת, וצריך שהסגולה של הכהן תעזור לו לא להידבק. אז על סמך זה הרב זירבשטיין רוצה להגיד שמי שיטפל היום בקורונה זה דווקא הרופאים הכהנים. כי להם יש יותר סגולה, פחות להידבק, זה חוזר לסוגיה שהייתה לנו להיכנס למקום סכנה, אז לכן יש עניין שדווקא הכהן, הרופא הכהן יטפל על סמך המשך החוכמה הזה. עד כאן.